הראשי, אלא גם משותפות מלאה של עמותת הר ציון, ברובד התקצור, ברובד המחקר והסיוע, הכל באמת נעשה ככה ביד אחת. חלק ונדבך מאוד חשוב בינינו בבית ספר שדה, חוץ מהכנסים והאי אמון והחובות, זה בעיקר להרגיש ברגליים. כשאתה מנסה לקחת את פעולות התגמול ואת הטיולים הפרטיים של מאיר הר ציון ולתרגם אותם לשטח, זה משהו שהוא בלתי אפשרי. איזה בן אדם מסוגל ללכת את המרחקים שהבן אדם הזה הלך, אני לא יודע אם אפילו להגיד בן אדם, זה על אנושי, מי מסוגל ללכת מבאר מנוחה במשך שלושה ימים עד לפטרה לא חזור, בסדר? אנחנו עושים את זה עם קפצת ג'יפים וטנדרים ונינה בבאר מתקור וכניסה לכל מיני מקומות, מי מסוגל ללכת הלוך חזור לחברון, אנחנו עושים את זה הלוך, חזור זה כבר יהיה באוטובוס, בסדר? זה כבד עלינו. מי מסוגל ללכת מירושלים ליריחו, בסדר? אני אחרי זה עוד יומיים, שלושה רגליים שלי היו תפוסות ככה אחרי הטיול האחרון עד ליריחו עם שלפוחיות. זאת אומרת, אנחנו מדברים על בן אדם שבאמת הוא הצליח ללכת את זה, אנחנו הקטנים הולכים בעקבותיו. גוף שהוא שותף לחלוטין לכל ההליכה והיוזמה בשטח, בהרים ובעמקים, זהו עמיתים לטיולים. אני מתכבד להזמין את עמית הררת, בבקשה. בשנת 1952 לקח מאיר הר ציון את בן ה-17, את אחותו שושנה, שהייתה אז רק בת 14, לטיול רגלי סובב כנרת מעמק הבתיך לאורך החופים המזרחיים, שם ישבו חקלאים וחיילים סורים. הטיול הסתיים בכלא הסורי. החוקרים שאלו אותי שאלות שלא ידעתי לענות, שחזר. הם היכו אותי על כפות הרגליים, זה כאב מאוד. מאיר ושושנה הר ציון הוחזקו בכלא בקונטרה ואחר כך בדמשק, ורק בתיווך האום והצלב אדום שבו לישראל אחר כחודש. בחודש דצמבר 1953 הוביל מאיר הר ציון את לוחמי יחידה 101 לפשיטה וחדירת עומק, יצאו מפה מנתיב הלמדי לפרברי חברון, הלוך וחזור 42 קילומטר עם שלג ברום ההר. הר ציון הוביל באומץ לב דרך מרכז הכפר חלחול עד למבואות חברון, שם פוצץ בית, נפגעו מספר חיילים מהמשמר הלאומי, הירדני ומפקדם נהרג. הפשיטה לחברון נחשבת לאחת מהפעולות הנועזות ביותר של צה"ל. בינואר 1955 שושנה הר ציון נרצחה ביחד עם חברה עודד וייגמסטר על ידי בדואים משבט הרשדיה, המתגוררים במדבר יהודה ליד מעלה עמוס, היכן שהמתים לטיולים טיילו ביום שישי האחרון בשמורת אל קנוב. כאשר יצאו שושנה ועודד לטיול מירושלים לעין גדי וחצו שטח שהיה אז בשליטה ירדנית. בתגובה לרצח המזעזע ששושנה, פשטו מהר ציון ושלושה מחבריו לכפר, ממנו באו רוצחים ובקרב קצר נהרגו חמישה בדואים. כיושב ראש עמיתים לטיולים, מיזם ציוני חברתי חינמי בדרך כלל, המאגד סביבו חבר'ה שאוהבים וחוקרים את ארץ ישראל ברגליים, עליי לציין שהערכים המניעים אותי בהובלת המפעל הציוני הזה נובעים הרבה מדמותו של מאיר הר ציון. אבל המולט ללא סייג, הרצון להתעמק לאורכה ולרחובה של ארץ ישראל עם מבט ישיר למציאות של עימות עם השכנים הישמעאלים. הערב בזכות הדוברים נתחזק כולנו בעמידתנו האיתנה בכיבוש ארצנו הקדושה. תודה רבה.